אוי לא! זה אויבי המושבע! פופר! הרעשן מהסרטון של סטאר וורס! תפסתי אותך מנוול! אני יודע לך מנוול! אוי לא! כן, הוא מת! איזה יופי! שוב נוקתה העיירה מה? חשבת שתהרוג אותי בכזאת קלות? אוי לא! עכשיו הוא באמת מת. הוא לא מת, הוא רק נח. טוב, אין מה לעשות. הוא נפטר. אני אהבתי את הרעשן הזה, אבל... הבהרה. כל האלימות בסרטון זה מבוימת לחלוטין. אז שיהיה פורים שמח לכם ולכל בני ביתכם. גם ממני! תסתום אתה. חזרה אליי. חזרה אליי. מאוד נרקסיסטי מצדך, חזרה אליי בסוף.